Boker Tov. Wow. Wow. Welcome to this special edition episode of Meaningful People, where this episode is with Yishai Ribo. Yishai Ribo. Yes, the one and only from Eretz Yisrael. And a little bit of a quick disclaimer. If you're listening to this on Apple, Spotify, or the Meaningful Minute app, or anywhere you listen to your podcast, this interview is in Hebrew. You may understand it. You may be like, yeah, my Hebrew is great. I can understand it. So, forge forward. But if you do not, this video is on YouTube right now, Meaningful People Podcast on YouTube. There are English subtitles, and there you can enjoy the interview in English. So make that decision for yourself. But if you're still here on Apple and Spotify, listen up. This was a lot of fun. Wow. I want to thank Yaakov Klein, Rabbi Yaakov Klein from Eretz Yisrael, LPI, Lost Princess Initiative, the author of Story of Our Lives, for running this interview, for being the one to sit down, because to be honest, myself and Momo would have loved nothing more than to sit down and speak with Ishay Ribo, but... Yeah, I think we really, we accepted our limitations. Right. And embraced our inability to just conduct conversation proficiently in Hebrew. Yes. And now he has some good friends. Yeah, thank God, Yaakov Klein really stepped up for this one, and you know, I think it's something that we needed to do, and we're very, very happy, and it came out amazing. You're gonna find out so much about who Yishai Ribo really is. Who is he to you? I mean, Yishai Ribo, I feel like his neshama is truly a gift to our generation. And he's given us access to a world of music, really groundbreaking, sort of revolutionary, where he's taking ideas and concepts that are truly Torah. They are so halig. Yeah. And he's bringing it to the masses. I had the opportunity to be at a concert of his at Heichal Masada, at the foot of Masada Mountain. It was breathtaking, with 10,000 secular Israelis. Oh. And all types of Jews just enjoying, loving, living, experiencing his music down to every word, singing it, feeling it, connecting to our creator through his music. He's doing such incredible things with his art, with his talent. And I encourage, if Hebrew is not your natural language, I would invite you to not only enjoy his music, but take a minute to look at what he's saying and translate it for yourself. And you can really experience his music as such an avodah, as such a spiritual work. It's truly incredible. It really is. And that's why we wanted to make this conversation happen, because we hear his music, we dance to his music, maybe we cry to his music, but to really understand what is behind that music, what is that neshama? Yaakov really does an amazing job of unpacking that. So go ahead. Yeah. HaLev Sheli. This is Lev Ba'omer today. On the looking forward to Lag Ba'omer. And HaLev Sheli Nikcha L'Shnayim, right? He elaborates on what it means to be brokenhearted and the beauty of brokenheartedness and how you can get closer to Hashem through a broken heart. And he talks directly to Hashem in his music. Only you can convert, you can transform our sorrow into joy. And only you know how to get to my heart. Only you know how to get through and approach my heart. His music is so piercing. It really is. And because this is a special edition episode of Meaningful People, you will enjoy the next 30 minutes of this ad-free. But first, we just want to say shout out to Bridge Credit Solutions, Turo University. I had to stick you in there. We appreciate your support. You know where to find them. Contact them below in the description. Enjoy this special edition episode with Yishai Ribo. Whoa, whoa, whoa. Right before we get to this interview, just one more thing. Wanted to give a big thank you to Davidi Crombie from Yishai Ribo's management team for making this interview happen. And of course, my brother, Yochanan Gordon, who worked tirelessly making this interview happen. Big shout out to them. Thank you so much. Now, enjoy this interview. Shalom to Yishai Ribo. Shalom uvracha, Yaakov. It's a dik. My nishma. Chazi Hashem. Zamamash. כיף לשבת איתך, ואנחנו כל כך מעריכים את דוידי גומבי על העריכה, וגם זה זכות עצום. לדוידי על הקשר הזה בינינו, והזדמנות לומר לו תודה על הלב ועל הכישרון שלו, שהוא ככה באמת עוזר ודואג לנו ועובד איתנו. כן, יש לנו הכרת הטוב. אז
זה דבר קצת שונה, כי בעזרת השם אתה הולך לארצות הברית לעשות הופעות בכל מיני מקומות במאי, וזה הלשוב הביתה טור אתה עושה בכל ארצות הברית בכמה מיני מקומות. אז אנחנו רוצים לדבר אל הקהל בארצות הברית שיש להם הזדמנות לדבר איתך ולא עליך. אנחנו רוצים ממש לדבר איתך כמו בן אדם, כי אתה זמר ענק וכל העולם שרים את השירים שלך שהם כל כך עמוקים ומתוקים, אבל אני רוצה לשאל כמה שאלות ממש לתוך הנקודה הפנימית בסייעתא דשמיא. אז זו זכות עצום בשבילי כמובן, ותודה רבה שאתה איתנו. באהבה גדולה, תודה לכם. וגם כן אני רוצה להכיר טוב לנחי ומומו, שזה בעצם הפודקאסט שלהם שנקרא Meaningful People Podcast. אז אני במקומם ומנסה, העברית שלי לא כל כך מעולה, אבל אני מנסה בסייעתא דשמיא. אז כל העולם יודע את ישי ריבו כענק המוזיקלית, כזמר, כיוצר, הופעות גדולות וכל העולם שרים את השירים. אבל אני חושב שזה לא כל התמונה. אני חושב שיש אולי איזשהו חלק שאנחנו ממש רוצים לדעת, ואני רוצה לדעת את התירוץ שלך לשאלה הלא קל, אבל הקשה, בעצם מי זה ישי ריבו? כן, אז זו שאלה באמת מעניינת וקצת מורכבת לענות עליה ככה, אבל בעצם חושב שאם אני אנסה לחלק את זה, אבל בסופו של דבר אני אותו אדם, אבל יש את הישי הפרטי, הבן של ההורים שלי, הבעל, האבא לילדים, שאני, יש לי אופי מסוים, ויש את הישי השני שהוא ככה הזמר שעל הבמה וכו'. אני מנסה כן להביא את עצמי בכל המובנים ברמת האופי שלי, אבל יש דברים שאני מרגיש שהם מצד אחד הם הבית שלי גם על הבמה, כמו של אני מופיע אז אני מרגיש בנוח, מצד שני יש דברים שאני מרגיש איתם פחות בנוח ברמת האופי שלי, כי בן אדם קצת יותר אולי עם אופי מופנם. אבל ברוך השם, שני הצדדים האלה חיים בשלום, ואני שמח אליהם. וואו, איזה תירוץ. ואיזה הרגשה שאתה נותנת לכל מי ששומע אותך מדבר, וכל מי ששומע אותך שר את השירים, של איזשהו פשיטות, איזשהו תמימות. איך אתה משמר על זה, באותו זמן שאתה כל כך מפורסם, באותו זמן שאתה כל כך כאילו רעיון, כאילו אתה ממש איזשהו דבר בדור הזאת, שממש משהו, אז איך אתה שומר את כל התמימות, כל הנעימות, כל הפשטות הזאת? תראה, אני לא עבדתי על זה, זה כנראה בא מההורים שלי, יש בהם איזה תמימות וזה ענווה כזאת שכנראה הושרש בתוכי. אני גם מנסה לשים לנגד עיניי תמיד את מה המטרה. אני משתדל לחשוב על הרבה גם למה באתי לכאן ומה השם נתן לי בכישרון הזה. ובאותה מידה שהוא נתן לי את זה, הוא יכל לתת את זה לאנשים אחרים. וגם, ואני חושב שההסתכלות בעניין הזה גורם לי להיכנס לפרופורציה. ולהודות, כי גם אני, אם להיות כנה, גם אני כשבתור אישי הבחור עם השאיפות והחלומות להצליח עם השירים ולהופיע ולהתפרנס מזה ובעזרת השם שאנשים יתחברו לשירים, לא חלמתי שאני אגיע למעמד הזה ולמקום הזה. אז אני מנסה ומשתדל להיזכר בזה כל הזמן, כדי לקבל הבנה שהדבר הזה שהוא קורא הוא נס, הוא אפילו לא במסגרת שק החלומות שלי. וזה שאני אולי חושב ככה, אז כנראה שזה בזכות חינוך שקיבלתי מההורים.
זה היה הדבר היחיד שאני יכול להגיד, אבל לא תמיד אני מצליח לעמוד בזה, אבל אני כן מנסה לשאוף, לזכור שזה הכיוון, בעצם להיות בהודעה, ולדעת שכל העניין שקורה הוא לא מובן מאליו. יפה מאוד, יפה מאוד, ומרגישים את זה. אז אתה משוטט בכל העולם, אתה הולך לארצות הברית לעשות הופעות בלוס אנג'לס ובניו יורק ובכל מיני מקומות, גם כן מחוץ לארצות הברית בפריס ובלונדון, ולשוב הביתה לירושלים, זה המטרה. וודאי שיש לך סיפורים עצומים מכל המקומות וכל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה מיני מצבים. אז תגיד אולי איזה סיפור שממש בולט. תראה, אז אני עם המסע הזה שעכשיו אנחנו יוצאים אליו, באמת להופעות בחוץ לארץ, יחסית, כמו שאני עושה את זה עכשיו, זה יחסית חדש. והיה לי כמה פעמים שנסעתי לכמה הופעות, אבל עכשיו עשינו מין טור כזה, שהמטרה שלו באמת, אם אני ככה, המטרה הגבוהה יותר והחשובה, זה להשתמש ביכולת הזאת שהשם נתן לי ולמי שנמצא איתי, לגעת בלבבות, כדי קודם כל לייצר חיבור בעם ישראל, בעיקר בימים האלו. אבל אני חושב שהנקודה היותר עמוקה, שאני מתפלל בעזרת השם שאני אצליח להגיע, מעבר לעניין האישי של, של, של גם הפרנסה וגם ההכרת הטוב לקהל שמקשיב לי כבר כמה שנים, אני חושב שהעניין המזוקק יותר והחשוב זה לדבר, למרות שאני מדבר בעברית בהופעות, אבל אני משתדל לדבר על הנקודה הזאת, שיהיה חיבור לארץ ישראל. כי אני חושב שאנחנו בסופו של דבר, גם בחוץ לארץ, קל להתגעגע, אבל קשה להבין וליישם את למה אני נמצא פה, בחוץ לארץ. ואני יכול, אם אני יכול לגעת בנקודה ולדבר על זה, ויש מושג שנקרא אוויר של ארץ ישראל, שאנחנו ככה מגיעים ונמצאים ככה, האנשים שאיתי על הבמה, החברים שלי שמלווים אותי, ולהבין שכמובן מי שיש לו שליחות, אז חשוב שהוא יהיה. פרנסה זה גם חשוב שיהיה, אבל לפעמים אנחנו צריכים לבדוק למה אנחנו שם, כי אם נוח לנו יותר מדי, או שאנחנו יכולים לעשות את הצעד הבא. פעם אחת חשבתי, אמרתי, אולי זה גדול עליי כל הסיפור הזה, אולי זה לא תפקיד שאני צריך למלא כזה או אחר, אבל לפני כמה חודשים הייתי בכותל המערבי, בירושלים, וניגש אליי איזה יהודי, והוא אמר לי, הייתי בהופעה שלך, של אלול בניו יורק, והתלבטתי כן לעשות עלייה, לא לעשות עלייה, ודיברת איתי על הנקודה הזאת, ולקחתי החלטה, והנה אני כאן. ואמרתי, לקחתי את זה, זה סיפור שמלווה אותי הרבה, כי הנקודה הזאת של לדבר על ארץ ישראל ולהביא את השמחה משם היא חשובה בימים אלו, כי אנחנו נמצאים בדור כזה ובתקופה כזאת. אני גם חייב להגיד על עצמי שכשהייתי בחוץ לארץ לפני בערך שנה ומשהו, שלא עבדתי בארץ בגלל הקורונה, אז נסעתי לכמה הופעות. היה לפעמים פעמים תחושה כזאת של רגע, אולי אני לא יכול לחזור עכשיו. אתה זוכר, היה פתאום, סגרו הכל, ואני חושב שחשוב לזכור את הנקודה הזאת. חשוב לזכור שאנחנו, קודם כל גם להגיד שיש לנו חיבור עם היהדות בתפוצות, ויש לנו הכרת הטוב אליהם, ואנחנו אחד, אנחנו לא מי שנמצא בארץ, נמצא בארץ, מי שנמצא בחוץ לארץ, נמצא בחוץ לארץ. אם כל מי שיש לו אפשרות לייצר חיבור בין יהודים, בארץ ובעולם, זה דבר מבורך. אז השם נתן לי איזה כלי, ואני משתדל להשתמש בו בעניין, ואני מאמין שיש עוד אומנים, דרך המוזיקה,
או דרך אפילו אנשים רבנים כמובן שמוסרים שיעורים ומדברים על זה. כל האפשרות הזאת לבוא ולייצר חיבור, אני חושב שהוא דבר מבורך. אז אם השאיפה, הפסגה הרוחנית שלי ובתוך הדבר הזה, זה לקרב את הלבבות סביב הנושא הזה, של עם ישראל וארץ ישראל. וואו, ואני חושב שהם שני נושאים ממש בכיוון אחד. רבי נחמן כותב על, הוא קורא את זה מוכין דארץ ישראל, זה לא סתם מקום, זה מוכין, זה כאילו, זה מבט, זה מבט החיים, מבט על היהדות. נגיד שמעתי, אני לא יודע, אני לא כל כך בדקתי, אבל הייתי, אנחנו מדברים על זה כי אנחנו בעצם עושים פה איזה רעיון עם, אתה יודע, אתה נמצא בארצות הברית, אני נמצא עכשיו בארץ ישראל, אבל שמעתי שיש עניין כזה שאנשים שרוצים לעלות לארץ, אז הם קצת מתקשים, כי לא עושים להם קצת בירוקרטיה ודברים פשוטים. אז אני יכול להבין מצד אחד שכתוב ארץ ישראל נקנית בייסורים, אז יש פה איזה קושי. אבל אני חושב שגם מצידנו, אני אומר את זה עליי, ואני אומר על כל מי שמקשיב ונמצא בארץ ישראל, אני חושב שהתפקיד שלנו גם להקל ולהסביר פנים לכל מי שרוצה להיות קשור ולהתחבר, ואם יש לו עבודה מכובדת בחוץ לארץ והוא רוצה לעבוד איתה בארץ, אז עד רבה הוא צריך לדאוג לזה. זאת אומרת, זה דברים שבאופן אישי, אני, אולי כי אני גם עליתי מחוץ לארץ, אמנם בגיל קטן, אבל זה משהו, וגם יש לי עוד הרבה משפחה שנמצאת בצרפת, שנמצאים שם, אז יש לי אולי איזה רגישות סביב הדבר הזה. וואו. ולכן היה לי חשיבות לבוא ולקבוע את ההופעות האלה, כדי כמובן גם, נקרא לזה את הצד הגשמי, שהוא לא פחות חשוב, אבל יותר חשוב, זה לדבר על הנקודה הזאת של החיבור בינינו כיהודים, דווקא בימים אלו, דרך מוזיקה שמדברת על השם, זה חשוב, זה חשוב. ויש תופעה, יש הופעה בניו יורק שאנחנו מארחים את עקיבא, שהוא יוצר מדהים ומוכשר, כן. עם לב ענק וכישרון גדול, ויש אומן בשם אלכס קלר, שהוא כן. שר באנגלית, אם שמעת עליו, שהוא גם עבר סיפור, מסירות נפש ממש עצום בשביל עשה מהעולם של הזוהר לעולם התשובה, אז אני מרגיש באמת שקורים דברים לא סטנדרטיים בתקופה האחרונה, ואנחנו צריכים להשתמש בכוחות שהשם נתן לנו וללכת קדימה. ודאי, ודאי. ואני חושב שהעניין שאנחנו מדברים עליו בכל הכיוונים שאנחנו מדברים עכשיו, זה בעניין העומק וזה בעניין הנקודה הפנימית. כאילו, כן, צריך לדעת שיש יהודים ארצות הברית ויש יהודים פה, אבל בפנימיות ממש זה אותו דבר, ממש אותו דבר, וזה המסר, אני חושב שזה המסר שלך בכל השירים שלך על הרבה מיני נושאים, כל הפעם על הפנימיות. נכון. תראה, זה גם הייחודיות שלנו כעם, וצריך להעצים את זה. אני לא חושב שיש כל כך משהו דומה, אין משהו כמו עם ישראל שדומה לזה בכל העולם כולו. ואנחנו חייבים להיות מאוחדים ומלוכדים, קל וחומר בימים אלו, זה הכוח שלנו מול כל כל הקושי והאנשים, אתה יודע, כמו שאנחנו אומרים בהגדה של פסח, בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, ורק הקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. אבל אנחנו צריכים להיות מכוונים ביחד, לשיר את זה להשם יתברך. ודרך השירים יש לזה כוח מאוד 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 גדול, כי השירה היא שוברת מחיצות. אז זה אני חושב שהוא משהו שצריך לא להסתתר ולהגיד מה אנחנו נעשה, נשנה, נוזיז, ניגע בלב, לא, בוא נשאר בבית, לא, עד רבה צריך לייצר איזה סיטואציה, לצאת מהאזור הנוחות ומהקופסה, כדי לגרום לחיבור. עכשיו אנחנו בימים כאלו בארץ ישראל, קורים דברים לא קלים, ככה בין ה... אתה
יודע, גם מצד אחד מה שקורה עם, עם האנשים מהצד השני. כן. ואני חושב שהמסר שהשם רוצה מאיתנו בימים אלו זה שנתחבר. גם אם אנחנו לא מסכימים על הכל, גם אם אנחנו לא אנשים עם אותם דעות, אבל חשוב לזכור שאנחנו בני אברהם, יצחק ויעקב. והדבר הזה הוא יכול להתחדד יותר דרך חיבור של מוזיקה. וואו. אז חשוב לדבר על זה. זה מה שאני מרגיש. אתה יודע, בדיוק. לפני 3-4 שנים לא הייתי מדבר ככה. לא הייתי חושב עד כדי כך, הייתי גם אומר לעצמי, טוב, מי אני, מה אני מספר לעצמי סיפורים, אבל אני רואה כל האמצעים קשרים כדי לגרום לנו להיות ביחד. ואם זה משהו שהוא סביב שירה של הלל ותשבחות, זה קל וחומר. אז בעצם אני רואה אותך כגשר, כגשר כאן ב- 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 בארצנו הקדושה. אתה כמו גשר בין המגזרים, כן? בין הדתיים החרדים ויותר מנותקים בחוץ. אז יש לך איזושהי אחריות עצומה שאתה סמל עם הכיפה שלך ועם הציצית שלך. איך אתה מסתדר שאתה הולך להופעה לבמה ואתה ממש סמל ליהדות? אם אתה יש לך ממש מילים קצרים לדבר ולהדליק את האש בתוך הלב שלהם, מה אתה מדבר, מה המסר שלך ואיך אתה מסתדר עם זה? קודם כל, על מה שדיברנו, אני קצת בקצרה מדבר טיפה על הנקודה הזאת של החשיבות, של הביחד ושל ארץ ישראל. גם, אתה יודע, יש דברים שהם קצת פחות פוליטיקלי קורקט, כמו שאומרים, אבל חשוב לזכור גם בעניין של חוץ לארץ. גם צערנו יש את זה קצת בארץ, אבל בחוץ לארץ זה יותר נפוץ, שאנחנו חשוב לדאוג ל... אני שמעתי נתון שממש ככה, אתה יודע, טלטל אותי, שאחוז מאוד קטן מיהדות ארצות הברית, אנשים דתיים. זאת אומרת, יש הרבה אנשים, לא עלינו, שהם אין להם קשר. ואנחנו צריכים לא לשכוח את זה. אנחנו צריכים להגיע אליהם. הם האחים שלנו, הם קשורים אלינו. ואנחנו צריכים להיות מחוברים. אז יש ברוך השם כל מיני ארגונים שדואגים לזה ומטפלים בנושא המורכב. אבל אנחנו, כל אחד צריך לזכור שיש לו אחריות כלפי כל יהודי באשר הוא. אז קודם כל זה נושא שאני חושב שהוא מאוד מרכזי וחשוב לדבר עליו ולא להתעלם ממנו. מעבר לזה, אתה יודע, כשאני מגיע גם להופעות, אני רואה אנשים צדיקים ושיש להם המון המון מידות טובות והם עושים חסד עצום, ואני כל פעם מגיע ונפגש עם כל מיני אנשים שאני חוזר, אתה יודע, מתפלא לגמרי מההנהגות ומהמידות שלהם. אז זה, אני חושב שזה, נקרא לזה, אתה יודע, בסימן הסיבוב הזה שנקרא שוב הביתה, זה הדגש שאני מדבר עליו. מעבר לזה, יש את כל המעבר, אני קצת משתף את הקהל, קצת על השירים. לצערי, אני עדיין לא שולט באנגלית. אני יותר מבין, אבל לדבר זה קצת... אני אלמד אתך אנגלית, ואתה תלמוד אותי עברית, אז... אתה תדבר אותי מאנגלית אתם בעברית? אפשר לנסות אולי. כן. וזהו, אבל ברוך השם, אני מרגיש שאנחנו בתקופה מאוד מאוד מיוחדת, שלא הייתה אף פעם בהיסטוריה, ואנחנו צריכים לתפוס את זה בשתי ידיים. כן. ולחבר את הקשר יותר בינינו. זה הכי חשוב עכשיו. ממש. ומוזיקה זה גם כן שפה. מוזיקה בעצמו זה שפה. זה מוזיקה, זה יכול לגעת בלב. יש כתוב, אני שמעתי שבשם הגאון מווילנה שאומרים, שהוא אמר שאם לא היה תורה בעולם, הוא היה עוסק במוזיקה. רק מראה שאחרי התורה, המוזיקה היא דבר מאוד מאוד נסגר. עכשיו, זה בשני הצדדים. חשוב, כששומעים מוזיקה שהיא קשרה ויש לה תוכן גבוה, אז זה מעורר את הלב.
ואנחנו משתדלים ומתפללים שזה באמת יעשה את הפעולה הזאת. ומאידך, מוזיקה שהיא פחות, שהיא באה ממקום אחר, היא גם משפיעה. אז יש לה, למוזיקה יש תפקיד מאוד מאוד חשוב, אין ספק. וקורה בדור הזה, אני רואה חברים שלי, חנן בן ארי, נתן גושן, אתה יודע, זה גם חיבור בין, יכול להיות בין מוזיקה ישראלית למוזיקה חסידית. אתה יודע שאברהם פריד, עם קשר עם אברהם פריד, ומוטי שטיימלץ שאני עשיתי איתו, ויש כל מיני חיבורים מעניינים מאוד, שזה לא קרה אז, אבל היום זה משהו אני חושב שזה שלב לקראת הגאולה, שזה כלי בעצם שצריך להשתמש בו כדי להחזיק בספינה ככה קצת שמתלטלת בלב ים, וצריך לדבר על זה אדרבה, לכתחילה, לא כמשהו שהוא, זה ביטול תורה, זה, ודאי מי שיושב ולומד כל היום זה שכר עצום, אבל מי שהשם נתן לו כישרון ללכת ולגעת ולקרב אנשים, אז הוא צריך להשתמש בזה. התפילה שלנו שאנחנו צריכים להשתמש בזה נכון. ודאי. ודאי, וזה גם כן הנקודה הפנימית, כי הנקודה הפנימית של ללמוד, והנקודה הפנימית להשתמש בכישרונות שלך לכבוד השם יתברך, זה אבל היום זה משהו שיותר מקובל. פעם אני מרגיש שהיו קצת יותר סגורים, חששו שאם עכשיו יצאו מאיזה תבנית, אז זה ילך לאיזה מקום, זה הצעת היצר. כן. אני חושב שכיום, בגלל שיש מציאות כזאת, לטוב ולרע, אבל המציאות היא קצת מורכבת, כי היום הכל פתוח, והאינטרנט ופרוץ ואפשר. בסופו של דבר היום, המשימה של היהודי, התפקיד שלו, זה לבחור את ה... זה כל יהודי באשר הוא, צריך לבחור את הקשר להשם. אתה מבין? זה לא משהו שהוא כבר קולקטיבי כמו פעם, שהיה איזה חברה, זה עדיין חשוב, אבל זה פחות העניין. היום עם טלפון אפשר, אתה יודע, להגיע לכל מקום, כן. אז יש כאלה שעושים בזה מעשים טובים, יש כאלה שעושים בזה פחות, אבל אני חושב כמו שרבי נחמן אומר, זה כנראה מה שקורה בדור שלנו זה הבירור ניצוצות. אנחנו צריכים להעלות את הניצוצות, אתה יודע, לשים את ה... זה כמו נפה כזאת של קמח, שאנחנו צריכים לעבוד בזה כדי להוציא את הדברים הטובים ולהשאיר את הפסולת מחוץ, ומצד שני לא להיבהל מזה שיש גם פסולת, יש פסולת, אבל בתוך הפסולת אנחנו צריכים ללקט את האור. כן, אז יש עוד שתי שאלות ומסיימים. שאלה אחת, אני חושב שאנשים חושבים שהמוזיקה שלך חדש, יש איזשהו מין חידוש שאתה מכניס בתוך הניגונים שזה, הם לא סתם, אני חושב שיש להם איכות מיוחד, אבל יש לי הרגשה שהמוזיקה שלך באה ממקום עתיק. אני חושב שכמו שאומרים על סיפורי רבי נחמן מברסלב, שהם סיפורים עשיות משנים קדמוניות, הם באים ממקום טהור, מזמן טהור, מזמן יותר פשוטה ויותר עמוקה. אז מאיפה בחיים שלך מצאת את הניגונים שהם כל כך מלאים רגש וכל כך מלאים גם כן שבירה וגם כן ממש שמחה עצומה? אז מאיפה זה בא בתוך האדם הפשוט הזה, הישי? אני לא יודע לענות לך, זו שאלה קשה, כי אין לי... שירים זה לא משהו שהוא בא בהזמנה. אתה מבין, זה לא משהו שאתה אומר, אוקיי, היום אני אכתוב שיר, מחר אני אכתוב שיר. יש סייעתא דשמיא שקורית, ומה שקרה היום לא בהכרח קורה מחר, ואני גם מרגיש שיש לי תקופות שלא יוצא לי שום שיר. וואו. יש תקופות שיוצאים, אז קודם כל למדתי להבין את זה, שכל שיר זה מתנה, וגם מתנה זה לא משהו, זה משהו שמקבלים. לא אי אפשר לדרוש את זה. אפשר להתפלל, אפשר לבקש, אבל שירים זה באמת מתנה שלא הולכים ללמוד לדעתי באוניברסיטה, זה לא עובד ככה, אין לזה מתכון או איזה חוקים. עכשיו, על בסיס מה שאמרת, אני תולה
חלק, עשיית הדשמה שיש לי, ברוך השם, יש דבר אחד שזכיתי לקבל על עצמי ולעמוד בו. יש הרבה דברים שגימלתי על עצמי, אבל היצר הרע גבר עליי, כמו שאומרים. וזה משהו שברוך השם מגיל צעיר, מאז שהתחלתי לכתוב שירים, שזה 13-14, אמנם זה לא השירים שכתבתי היום, אבל זה אדפטציה של דברים לאט לאט. אני הקפדתי לכתוב רק שירים של מילים של קודש, של אמונה, שקשורים לדברים שהם ככה מעבר, ולא דברים שהם לא קשורים לזה. והיו לי כמה ניסיונות, כנראה גם של בתור יוצר, אבל זה משהו שהייתי ברור ואיתן בדבר הזה. אז אולי בזכות זה, ככה אני מאמין, שבזכות זה זכיתי לקבל ניגונים ושירים, שלפעמים אני גם ככה יוצא מעצמי ואני אומר, רגע, איך כתבתי את זה? אני רוצה לכתוב עוד אחד כזה, לא, זה לא עובד, זה לא תמיד ככה. אז אני מבין שיש פה משהו באמת שהוא לא סטנדרטי, אבל אני מאמין בלב שלם שזה מתנה מהשם, אולי בזכות הקבלה הזאת שקיבלתי על עצמי. וואו. דיש את השירים שלי אך ורק להשם. זה דבר ממש, ממש, כל כך, כל כך מיוחד וכל כך חזק, ואני מבריך אותך גם כן שתמשיך לעמוד בזה, ואנחנו צריכים את זה. השאלה האחרונה, אני תלמיד של רב מוישה ויינברגר, שפגשת איתו. יש קודש? כן, כן, ודאי. כן, אז אני חושב ש... לא זכיתי לשבת איתו כל כך, כי אני הופעתי את הופעתי. בעזרת השם יהיה כיווה מועד. ג'ט לג. כן, כן, ג'טלאג, כן. היה אש קודש, ממש. כן, כן, כן. הקהילה הזאת ממש אש. ממש אש וממש קודש וממש עומק ופנימיות, וכל מה שאנחנו מדברים עליו זה הקהילה הזאת. אז אתה הולך לארצות הברית, אתה אמור להיות בעזרת השם בארצות הברית שוב בתור ענק לשוב הביתה. אז אני חושב אולי זה חלק מהתירוץ, אבל... מה הדבר ה-next? לאן אתה הולך עכשיו? כאילו, אתה כל כך ענק בארץ, ואתה משתדל בארצות הברית, וזה הולך להיות ממש גדול. מה המטרה ממש, כאילו, השמיימית שלך? קודם כל, אני רוצה להיות, באמת, בעל יותר טוב, ואבא יותר טוב, ולהקדיש יותר זמן... למשפחה ולי, זה בעזרת, וזה הדבר הכי קשה, זה משהו שאני מרגיש שצריך תפילות גדולות, כי כשאני בא ואני שר, אז יש גם את הצד של שזה קל לי, אתה יודע, השם נתן לי כישרון, אני נהנה מזה, אז זה משהו שהוא ברכה גדולה, אבל הוא משהו שהוא גם ככה מגיע בזה. יש דברים שאני מרגיש שאני צריך ככה לעבוד יותר על עצמי, ודרך זה גם אני מרגיש שיגיעו גם שירים יותר הם מזוקקים, ובעזרת השם להמשיך להגיע לעוד ציבור במקומות שלא הייתי, ולהוציא שירים חדשים, ואתה יודע, זה איך אומרים, שימשיך ככה, אבל יהודי הוא צריך להיות כל הזמן בעלייה, זה השאיפה. אני מקווה שאני באמת בדרך לשם. ממש, לא להפסיק לחלום, נכון? לא להפסיק לחלום, לגמרי. לא להפסיק לחלום. אז תודה רבה על הזמן, זה ממש היה כיף. ולא להשיח כשיח ממלך המשיח. ודאי שלא, ולשוב הביתה. נכון. כן? כולנו. אז ממש תודה על הזמן. תודה רבה, היה לי עונג גדול, תודה על השאלות ששאלת אותי, באמת היה ממש שיחה מעניינת, ואני מאחל לכל הצופים ולכל הקהל היקר שרואה אותנו, שיהיה לו סייעת הנשמע בכל העניינים. אמן. ושנזכה להיפגש באחת ההופעות בעזרת השם. אמן, תודה רבה. תודה רבה לכולם. שבת שלום. אמן וכן למה. תודה. Yishai Ribo. Yishai Ribo. Wow. Yes, yes. Wow. Thank you so much, Yishai. Yes, thank you so much. And of course, Lashuv HaBaita tour. You can find the link to tickets below. Maybe you can head to one of those locations. I've been to a concert, you've been to a concert. It is transforming. It is unbelievable.
So if you it's have not entertainment, you're not like sitting there with popcorn listening. It's like an davening. Experience. It's yeah. like good davening. It's a spiritual experience. Yeah, so go ahead and check that out. If you are new to this platform, maybe you stumbled upon this video on YouTube and you've never watched our videos before, or you're, you know, perusing on Apple and Spotify and you came across this episode, make sure to subscribe, rate us 5 stars. Thank Hashem for where you ended up if you are perusing. Exactly. Thank Hashem for where you are at all times, even if you weren't perusing. Nice. Yes, but give us a review, subscribe, and leave a comment. Maybe Ishay Ribo will read it on YouTube and comment something in Hebrew that you may or may not understand. Anyways, it's funny, by the way, I was on Zoom while they were doing this interview and I had not a clue what was being said. Nice. Not a clue what was being said. And I was just like, this is so cool. This is so amazing. Nachi's working on his Hebrew. I am. Kitzat. So he could be... It means big. So he can... Kidding. Make Aliyah. Yeah. Listen, after this episode, you know what? I might just dive in because it's a strong push, guys. Get your passport ready. Elal is ready for you. Good old Kenny is ready for you. Right? Let's make that happen. And that's the spiel, guys. Really hope you enjoyed this special edition episode. Looking forward to doing more of these types of stuff. Back to regular programming this Saturday night. New episode coming your way. So we'll see you there. Adios.